חושב שלמוזיקה אין גיל, והמוזיקה היא איזשהו מרכיב מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו. אני לא רואה איך בן אדם בכלל יכול לחיות כשהמוזיקה לא מלווה אותו. שלום, שמי דוקטור משה לבר, אני יליד אשקלון, מוזיקאי מגיל מאוד מאוד צעיר. התחלתי בנגינה בפסנתר והמשכתי כמעט בכל מסגרת אפשרית שהפקה ויצירה. אני בוגר של האקדמיה בירושלים בתואר ראשון ובשני ובאוניברסיטה העברית, ניהלתי את הקונסרבטוריון העירוני, ובין היתר עוסק בפעילות מוזיקלית, כשהמרכז שלנו היום זה בעצם בית הספר שאנחנו מלמדים בו נגינה, על כלי נגינה, והחנות, חנות מודוס, כלי נגינה והמרכז למוזיקה. פעולת הכותרת שלנו היא בית הספר למוזיקה מודוס, שבו אנחנו מלמדים נגינה על מגוון רחב של כלים, תופים, קלידים, פסנתר, כינור, גיטרה, באמת עם מיטב המורים, בתנאים מאוד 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 טובים, באולפן שהקמתי לפני מספר שנים, והתלמידים שלנו והבוגרים שלנו באמת מובילים בתחום המוזיקה. התלמידים משתתפים בתחרויות בינלאומיות וזוכים במקומות הראשונים, ובנוסף לזה אנחנו נותנים איזושהי מעטפת של שירותים, כמו החנות כלי נגינה, שבעצם משמשת לנו כמרכז הלוגיסטי והמוח, שבו אשתי סימונה בדרך כלל מלווה את ההורים והתלמידים והמורים, והיא בקשר איתם רציף, יומיומי. יש לנו שתי תזמורות אשקלוניות, ולאחרונה עושים הפקות גדולות במגוון תחומים. התזמורית היא כזאת רב תרבותית, עושים דברים מאריק איינשטיין ועד אלן וסלן, הקמנו מהם תזמורת אנדלוסית אשקלונית חדשה. ואני ממליץ לכם להצטרף אלינו, לקבוצה שלנו, וללמוד בעצם גם עם המורים הטובים, גם בתנאים הטובים, גם בזמנים שנוחים לכם, זה לא מאוחר אף פעם.